הנה חנצ'יק אחרי 20 דקות של לימוד רכיבה. ככה הוא נראה. סך הכל 20 דקות למדנו. מאז שהוא למד הוא לא רוצה לרדת מהאופניים. חנצ'יק, מה יותר קשה? זה או לנפח בלונים? זה היה יותר קשה ללמוד? אבל עשית את זה ב10 דקות, אפילו 20 אולי, לא יותר. לא, בלונים. בלונים. תן כיף אלוף.